נתחיל בנשימה עמוקה. כדי להפחית את תחושות הבלבול והחוסר ודאות שהגוף נמצא בהן, עוזר להגיד בקול רם או בלב את התחושה שאנחנו מרגישים. לדוגמה, כדור מתח בבטן, או מועקה באזור החזה. התעמתו עם התחושות הרעות, ואל תנסו לנער אותן מכם. תנו להן להשתלט לכם על הגוף, וזהו מה ואיפה אתם מרגישים. כך המשיכו וסיקרו את כל גופכם, והציגו לעצמכם את כל התחושות שאתם מרגישים. שימו לב איך שאמרת משפטים אלו מורידה את עוצמת התחושות ומפחיתה את החרדה.